נמשיך. אתם יודעים, לא בקלות אנחנו נסחפים אחרי אומן כבר בתערוכת היחיד הראשונה שלו. אבל במקרה של התערוכה של סגית פרידמן הלל במוזיאון פתח תקווה, קצת התקשנו לעמוד בפיתוי. מדוע? פשוט. בשנים האחרונות סגית מצלמת רק תאומות. והתוצאה, כפי שתכף תראו, פשוט עוצרת נשימה. גם במבט ראשון וגם במבט שני. הנה הכתבה של זוהר ברנד. בנות שתיים בובותיים צילי וגילי רימי פה. תערוכה הזאת עוד בהקמה, התאורה עוד לא מוכנה, ואתם רואים שאין עוד כתוביות וזה. התערוכה שלי פוסקת בתאומות זהות, שאני מצלמת אותן לאורך שנות ההתבגרות שלהן. זאת אומרת שאני כל שנה חוזרת ומצלמת אותן שוב. יודעים לא בעלות, שתיהן שתיהן יפות יותר. עד כה ציינתי בערך 40 זוגות של תאומות. בחרנו פה ראות האוצרת של התערוכה ואני להציג איזשהו מבט רוחבי, זאת אומרת שיש פה 15 זוגות שונים של תאומות. זה עבודה של שנים שאני נורא נורא מתרגשת לראות אותה, אבל חשוף לי. אז זה מרגיש לי כאילו אני עומדת פה ערומה בכיכר העיר וכולם יכולים לראות לי לתוך הנשמה. זאת תערוכת יחיד ראשונה שלי. לא הצגתי כמעט, לא התפסתי אף פעם לפני התערוכה הזאת תמונות. הגעתי לצילום בגיל 40. הצילום היה שם תמיד, אבל היה בי איזשהו פחד שאני לא אהיה מספיק טובה בעיני עצמי. זנחתי את החלום בצד, הלכתי ולמדתי תכנון ערים בפקולטה לארכיטקטורה בטכניון. תוך כדי התחתנתי, ילדתי 3 ילדים, גידלתי אותם, הייתי אימא מאוד טוטלית, גם התנסיתי תוך כדי בעבודות בתכנון ערים, כדי לדעת שאני לא רוצה לעשות את זה. ואני חושבת שרק בגיל 40 פתאום העזתי להגיד לעצמי, יאללה, נו, את הרי מה שאת חולמת כל החיים שלך זה לצלם. וגם אז זה לא היה קל. מתקרבת. מהרגע שהתחלתי ללמוד צילום, צילמתי גם לפרנסה, אבל בעיקר התחלתי לעבוד על הסדרות. זה נשאר המון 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 שנים במגירה. הייתי מסתכלת על כל מיני צלמים של הרזומה שלהם, והייתי רואה שיש להם מלא שורות של מלא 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 תערוכות, ואני הייתי עם דף ריק, לא היה לי כלום. היה בזה משהו נורא מתסכל, כי מבחינת הגיל אני קצת צלמת ותיקה. התחלתי לשלוח לכל מיני עוצרים את הסדרה שלי, ופתאום הייתה הענות נורא גבוהה. אני זוכרת את ההתרגשות שאחזה בי כשקיבלתי יום אחד את המייל שאומר לי שאני אחת מהפיינליסטיות של פרס מיתר. היו שם שמות מאוד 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 גדולים מעולם הצילום. כל אלה שיש להם מלא שורות ברזומה, לא כמוני עם הדף הריק. הנושא הזה של התאומות ריתק אותי שנים. זה, אני חושבת, משהו שמעורר בי איזשהו געגוע, לא יודעת, איזשהו רצון קדום, כמוס, שגם לי יהיה מישהו שיבין אותי ככה ללא מילים. מה קורה? בעירי היו שתי עלמות, שתי עלמות. ויחד עם זה, אני מבינה את המורכבות. אכפה עליהן לחיות בסוג של זהות כפולה, וזה יוצר איזשהו טשטוש בזהות. נראה אם זה עולה. ננסה, נראה לי שזה יכול ללכת. בסדר? כן. הבגדים, אני מלקטת אותם, ואני גם תופרת חלק מהבגדים בעצמי. זה בסדר? אוקיי. שלי הייתה וזאת שלי, ככה בא. בגדים הם לא סתם גם בגדים זהים, הם גם בגדים לרוב מוסדיים. שתיים הם ולא יודעות. אני נבלע על ידי משהו הרבה יותר גדול ורחב. זאת על זו וזו על זו. אז אני מחפשת את המקומות המוסדיים ששימשו בעצם בתי גידול לילדים. מבנים שהם בדרך כלל מבנים על סף העלמות, שזה יכול להיות או בתי ילדים, פנימיות, כפרי נוער. ההשראה הכי גדולה שלי זה בעצם צילום ארץ ישראלי. אימא שלי הייתה מהילדים הראשונים של קיבוץ מנרה, והיה לה דוד, קראו לו קורט זילמן, והוא היה מגיע למנרה ומצלם.
אני ראיתי את הצילומים של צדוק בסן, ומבחינתי זה כאילו צילמתי בהשראתו בלי שהכרתי אותו, והתחלתי לחקור למקום שבו הוא מצלם, ואז חזרתי לבית היתומות בירושלים, וחזרתי לצלם. כשאני מעמידה אותן קרובות, אני מחפשת את הייחודיות בתוך הזהות המתשתשת הזאת. הן מביטות בי בצורה שונה, הן מסתכלות אחרת. כשאני שמה את המצלמה, אני צריכה לבחור אחת מהן כדי לשים עליה את הפוקוס, כי אני תמיד מצלמת בפוקוס יחידני, וזה תמיד מעורר בי הרבה שאלות. למה בעצם את בוחרת בזו ולא בזו? מהמם. אתה זוזו, מצוין, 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 אל תזיזי את היד, זה מהמם. הרבה פעמים יש את הרצון לפרט ושיציגו אותנו בו כאחת ולא כשתיים, אבל במיוחד בסיטואציה כזאת שמצלמים אותנו כי אנחנו תאומות, אז זה ממש מובן, כי זה מאוד עדיני. הם בדרך כלל כאילו מתייחסים אלינו כתאומות, אז זה די רגיל גם. זה תהליך ממש מגניב, גם עצם הצילום וההשתתפות בזה, וגם כאילו ההתפתחות לאורך השנים, לראות איך אנחנו גדלו. זה בשנה הראשונה, כן, כן. אנחנו לא ממש רואות שאנחנו דומות, אנחנו כאילו נראות לעצמנו כאילו לגמרי שונות, לחלוטין. הקורונה קצת שיבשה את העניינים ולקח לנו זמן, אבל הנה זה קורה, צבע טרי מאחורינו, וזה אינשאללה, לא יודעת, יקרה מתישהו, שיגמר הסגר. תאומות.